מה שמייחד את בית ספר אור טבעון הוא חדר המורים האיכותי שבו. מורים שדואגים לעולם הערכי של התלמידים שלהם ולעולם ההישגי של התלמידים שלהם. מורים שרוצים שהתלמידים יצליחו גם בפעילויות החוץ בית ספריות וגם בלימודיהם. ולכן בבית ספר יש הרבה פעילויות חברתיות וכל מאמץ שנדרש לטייב את לימודיהם של התלמידים.